משימה של אדם, אשתי צריכה להיות שמחה. מה משמח אותך? אני יודע. רוצה ככה, ספה כזאת, מזנון כזה, סירים כאלה, מייבש כזה, מכונה, מה את רוצה תקבלי? למה אם היא תבכה? עליך הצרות שתבוא עליך, אתה יודע איך תמודד איתם. זה כתוב בגמרא. בעולם יש זהיר, בעונת אשתו שדמעתה מצויה. אז אומר רבי נשחי, למה באישה מקבלים עונש קשה יותר מאם איש בוכה? האישה אשר תצטער מבעלה ותוריד דמעה משתי עיניה, תעורר כוח הדין הגדול מן רחל. ואז יהיה פעולה דין קשה בבעלה. אז על בעלה יכול לבוא דברים נוראים ברמינה. לכן אישה צריכה לזהר לעולם לא לפקוד מבעלה גם כן. צריכה להתגבר, להיות חזקה. תפקיד מבעלך, הוא יסבול מסכן. אחר כך תסבל לי גם, הוא יסבול. אישה צריכה לא לפקוד מבעלה. הפגע בה, אמר לה מילה מעליבה, אמר לה, זה לא נורא, אין לה מה אני אעשה. כפרת עוונות. חיזר מאוד מאוד לא צער אישה. מאוד מאוד.